בשביל אף אחד, לא לא. טמפה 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 טמפה. די, צריכה להיכנס למוד. שמצלמים איתי זה עמוד לראות. בסדר. היי כולם, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי היום. אמיר קנה לי מלא מתנות. סתם, אני ואמיר אמרנו שבפסח הזה אנחנו הולכים כזה לפנק אחד את השנייה בכל מיני מתנות לפסח, ואז חשבתי, למה לא לצלם לכם כל מיני מתנות שאפשר לקנות כזה לבני זוג וכאלה בפסח, כשאני לא יודעת מאיפה הם נקנו או מה המחירים שלהם וכאלה, ואז אני הולכת לנחש האם המתנה היא זולה או יקרה. ואז אולי בעצם אתם הולכים לגלות פה בסרטון הזה דברים שאתם הולכים להשקיע בהם מלא כסף, ומי שמקבל את המתנה בכלל יחשוב שהשקעתם שקל וחצי, או לחלופין, מתנות שאתם יכולים לקנות בשקל וחצי, ומי שמקבל את המתנה יגיד, אומי גאד, השקיעו בי מלא כסף. קיצר, זה נראה לי מגניב. אם אתם רוצים לראות מה אמיר קנה לי, כל מיני מתנות, לכבוד הפסח הקרב ובא, אז תמשיכו לצפות בסרטון. טוב, אז המתנות הראשונות שאני רואה שיש פה, הן מחנות שאני לא מזהה את העטיפות שלה, מה שכן, ניתן להגיד שהם לקחו השראה על האריזות שלהם מפרויקט הגמר שלי, שהיה בסוף שנה ד' של לימודי תואר ראשון. אני רואה פה בתוך השקית שיש כמה דברים, מתנה כזאת וכזאת, ועוד משהו שעטוף באותה עטיפה, אז אני יכולה להניח שהכל באותה חנות. אז נתחיל באריזה הזאת. מאיזה חנות זה? מנוק ביוטי בסנטר. בי יו דו יו פור יו. זה חמוד מאוד האריזות שלהם. הכי סטיישנרי! וואי, האמת שזה נראה לי הכי חנות לירון, עם כל האריזות שממש מזכירות אותי והסטיישנרי שמזכיר אותי. יש פה כזה מין תיקייה כזאת לדפים. כן, לא קניתי את זה בגלל התיקייה, אבל ראיתי את הסטיישנרי והוא היה מאוד מאוד אה. והסטיישנרי זה מין כזה דפים שאפשר להעביר בכל שבוע שיהיה דף חדש. ואז יש פה 7 days planner, 7 ימים, אתה רושם איזה יום זה, מה המשימות שלך לאותו יום, you don't forget, weekend plans, זה ממש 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 חמוד, בא לי שזה יהיה על השולחן שלי במשרד, אני הולכת להשתמש בזה כל שבוע, זה מהמם. אני לא יודעת, זה מסוג הדברים שבתכלס עלות ייצור של זה, שקל 90, אבל בגלל המיתוג של האריזות והמיתוג של זה, כאילו, יש מצב שגם קנית את זה ב-300 שקל עכשיו. אני לא יודעת לנחש מה היה המחיר של זה. 60-70 שקל. 59. זה הגיוני, כאילו בתכלס. עלות ייצור של זה היא באמת שקל 90, אבל הם יושבים בסנטר, המיתוג שלהם מאוד יפה. הדבר הבא שיש פה הוא מין אריזונת קטנטונת כזאת. דברים טובים באים באריזות קטנות. אופס, קראתי את האריזה היפה. מה שיש כאן, אני מניחה שזאת סימניה, נכון? לי טוב לספר שאני קוראת עכשיו. מי שצופה בערוץ ולוגים שלי יודע איזה ספר אני קוראת עכשיו, תגיבו לי בתגובות למטה אם אתם יודעים על מה אני מדברת. תופסן לניירות בצבע זהב, האמת שהוא ממש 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 יפה. גולד פלייטד, זה ציפוי זהב כאילו, זה באמת מצופה זהב. אומי גאד, אני הולכת לקרוא ספר בציפוי זהב, זה הכי פנסי שמנסי. כמה זה עלה? איזה 120 שקל סימניה? קרוב. כמה זה עלה? 50. נראה לי בגלל שאני מצפה שזה יהיה מאוד יקר, אז זה מפתיע אותי דווקא לטובה, למרות שעדיין 50 שקל בשביל סימניה, כאילו הספר עולה פחות. אבל זה ציפוי זהב, וזה גם משמש אותי לכמה ספרים. אני ממש אוהבת את זה, תודה מירי. לפני שנעבור למתנה הבאה, זה ממש הזמן ללחוץ על הכפתור האדום שיש כאן למטה, שרשום עליו סאבסקרייב. הפכו להיות חברים הכי טובים, וחלק מהמשפחה שלי ושל המירים. כי אנחנו אוהבים אתכם, וזהו. בואו נעבור למתנה הבאה. טוב, האריזה השלישית שיש לנו פה היא מין קרטון גדול כזה, יש להם מדבקה ממש חמודה שרשום עליה, טאדה! אוקיי, רשום פה מידה 38, אז אני יכולה להניח שזה משהו שקשור לנעליים. אמירים, אתה לא יודע שאני 37? לא, הייתי בטוח, better safe than sorry. אומי גאד, זה נראה לי מגניב בטירוף! טאדה! זה כפכפים כאלה לקיץ, לבית, או לים, או למשהו, הפרק של דייוויד בואי, זה ממש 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 מגניב. עפתי על זה ממש, אף פעם לא היו לי כפכפים כאלה. כיף, כמה זה עלה? נגיד גם באזור ה-50 שקלים. זה דווקא, עלה 120 שקלים. 120 שקל? זה ממש יקר. כן, זה רק בגלל המיתוג של הדייוויד בואי עליהם. זה יקר מדי. אני חולה עליהם. הן יפות, הן לבנות. הן מאוד יפות. אני חושב שלגמרי יש להם סטייל לצאת ולהסתובב, כאילו... אתה לא דופק חשבון לאף אחד. אוקיי, בסרטון הקודם אני אמרתי לכם שאני ואמיר כנראה הולכים לעשות איזה משהו מאוד מאוד מגניב, ואני מניחה שאמיר קנה את זה בשביל זה. זה כאילו מין פלטה כזאת, חשמלית. זה כאילו הקירה המתחיים. זה יכול להיות מגניב לסרטונים של המופע. כן, אנחנו יודעים שהמופע לא יהיה לסרטונים כבר הרבה זמן, אנחנו רואים את התגובות שלכם. אנחנו שוקלים מה לעשות איתו ומתי לחזור איתו, אבל
הוא לא נעלם לגמרי. בכל מקרה זה ממש מגניב, ועל דבר כזה הוא מעוצב יפה, והוא כאילו כזה קטן וקומפקטי, הייתי דווקא אומרת שזה ממש יקר. כמה קנית דבר כזה? 300 שקל? 350? 500? 250 שקלאז'. 250 שקלאז'? מגניב. בנה, מי רוצה את העלי מלא כסף? פעם באה אני אקנח פיצוחים בפיצוציה למטה. אבל זה מגניב מאוד. אני חושבת שאם כזה אתם קונים מתנה למישהו שהוא בענייני טיולים בטבע, או למישהו שנגיד מתחזק ערוץ שקוראים לו המופע של אמיר ולירון, זה מגניב ממש. הדבר הבא שיש פה, אני אציא לכם מהקופסה כדי שתוכלו לראות, זוג כוסות. יאה, זה הכוסות שאני הכי אוהבת. שהם כאלה כוס בתוך כוס, הם כזה עם דפנה, דפנה? דופן. דופן? כפול. כפולה. כפולה? גם אם יש בתוך זה שתייה חמה, אז הכוס לא חמה ואפשר כזה לחבק אותה. ואני הכי אוהבת כוסות שאפשר לחבק, אתם בטוח ראיתם את זה בסרטון הקודם. יואו, זה מושלם. אז הייתי אומרת 120 שקל זוג כוסות. היית מאוד לא רחוקה. זוג כוסות דופן כפולה ב-25 שקלים. באמת? מאיפה זה? מהסטוק. אומייגאד, אמיר, למה קנית רק שתיים? לא, אבל זה כן, 25 שקלים לשני כוסות? כן, זה כאילו כלום. כוס מהממת. כן. עם דופן כפול, אומייגאד, אמיר, הולכים היום לסטוק לקנות עוד כאלה. והמתנה האחרונה, סלסלת קש. בגדול אני יודעת למה קנית את זה. אם ראיתם את הוולוגים האחרונים שלי ושל אמיר, אז יש לנו קקטוסים חדשים שאנחנו רוצים לשתול בתוך כזה משהו גדול, ואז את העציץ הגדול לשים בתוך איזושהי סלסלת קש מהממת שיהיה לנו בבית, אז אני מניחה שזה בשביל זה, נכון? למרות שזה בתכלס אמור להיות איזה, לא יודעת, סלסלת כביסה או something כזה. בגלל שהשארת את זה בתוך השקית של זרה הום, אז אני יכולה להניח שזה היה יקר. מה שנקרא זרה הום, מה? הייתי אומרת כזה באזור ה... הם יכולים להפתיע וזה יהיה באזור ה-100 שקלים, הם יכולים גם להפתיע לכיוון השני וזה יהיה 350 שקל. 900 שקל! לא נכון, אמיר. 250 שקלים. 250 שקלים? אומייגאד, נכון השמש ממש יצאה ואני שרופה של החיים עכשיו? כמה אמרת? 49.90, 249.90. אוקיי. 250 שקל. לא הייתי מצפה שזה יהיה משהו אחר. האמת שהוא ממש ממש יפה, אבל הצורה שלו כזה ממש יפה. תגידו אם אתם רוצים לראות כזה סרטונים ברקע, שיש את הדבר הזה, ואז מתוכו צומח קקטוס ענקי. והוא מגיע עם כובע סיני. תודה אמירים על כל המתנות. אז זה היה הסרטון שלנו לכל מיני רעיונות בשבילכם להביא לבני הזוג, לאהובים עליכם, להורים שלכם, לבני משפחה שלכם, לכל מיני כאלה, לכבוד חג הפסח, מתנות זולות versus יקרות. אם אתם אוהבים את הסוג הזה של הסרטונים ותשמחו לראות עוד פעמים שבהם אני מנחשת מחירים של דברים וכאלה, אז תשאירו לי תגובות למטה או שתעשו לייק על הסרטון הזה כדי שאני אדע שאהבתם אותו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!